אהלן וסהלן, חברים, כאן אביתר ממינורל גיימס, מה קורה? למה אני בדיליי ולמה אני מדבר לאט? אני לא יודע. יש לנו פה עוד פרק של OBFs, אני פה עם דונלד קילר. אתה רוצה להקציר קצת שחקן חדש, קצת שחקן חדש בשרת, אתה רוצה להציג את עצמך? קצת, ממש טיפה, 4% שחקן שרת, חדש, בשרת. אתה רוצה לספר קצת על עצמך? תראה, ברמת העיקרון, אני שוטר, ואני מחסל דונאץ, אז מכאן בא הניקנאם, ביי. זה הכל, ביי. והוא גם טיפה, יש לו קצת קרינג' פרסנטג' ואנחנו עושים פה קצת דונאץ. ממש מעט, ממש בעדינות. ממש טיפה, טיפ ככה. יש לנו פה את ה... בית של בגי ברגר, כמו שאמרתי בפרק הקודם, זה לא בוגי בורגר, לא. זה בגי ברגר, כן, היא... English במן זה הבית שלו, כן, בית נורא נחמד. יש פה את הבית של בני גורן, שהוא גם שחקן חדש בשרת. זה פשוט שעה נורא מאוחרת, אז חלק מהם פשוט מחוברים. זה הבית שלי, כמו שאתם יודעים. אתם בעצם לא יודעים, לא הראיתי. בעצם כן אתם יודעים. הייתי לכם, פשוט הוספתי עוד קומה ושמתי... בואו נראה לכם. גם שמתי שם זה, את הדבר החמוד הזה. ויש לנו פה את המעלית מים הנחמד הזאת שבניתי לקומה השנייה, שכמובן הוא יעקב אחרי עכשיו. וכמו שאמרתי בפרק הקודם על החדר הסודי שלי, למה אני אומר לו כזו איטיות, המשכתי אותו קצת, טיפה, הרחבתי כמו שאמרתי. מה, הוא לא סודי שאתה מספר לי עליו? העברתי לי פה את ה-enchantment table ואני כנראה עושה פה עוד דברים, אני לא יודע. פה גם בדרך כלל... בוא נציג לה את הבית שלי, מה אתה אומר? בואו. רגע, אני רוצה להמשיך לראות להם פה את מה שהמשכנו. יש פה את החווה שאני בניתי, חווה כללית, את כיכר של השרת, יש פה את כל משתפי השרת, יש פה את האנדר צ'אסט לכולם, את הלוח מודעות, אתם ממש יכולים לקרוא, יש עוד מעט גם בחירות, אבל אתם תראו את זה בפרקים הבאים, אני לא אגלה לכם קצת. בואו נראה, יש פה את הנזר פורטל כמובן, יש פה עכשיו אוטומטי לגמרי, יש פה... אתה בא איתי? איפה אתה? אני איתך לנצח, אני חושב להתחתן איתך אפילו. זה החנות שלי, החנות רדסטון, עדיין לא סיימתי אותה, אבל... אני לא רואה פה כלום, כלום שקשור לרדסטון ובפרט כלום. כי עדיין אין כלום, הולכת להיות פה סדרה גדולה של חנויות, כנראה. רגע, אני יכול לתרום לך רדסטון. כל הכבוד, זה הבית של איתמר, הבית של בני גורן, כמו שאמרתי לכם, יש עוד כמה משתפים חדשים. טוב, בואו אליי, בואו נערך אתכם בינתיים בבייס הזמני שלי. בסלון. זה לא זמני, זה... בסלון של שובל. אוקיי, אז יש פה בעצם את הירידה למיין שלו. אנחנו בדרך, זה יהיה חתיכה בעריכה כנראה. כן, כנראה. כאן יש לי חווה של XP, של פישינג יותר נכון. של פישינג, כן. יש לי פה את כל הפישינג פארם. בואו ניקח לו. יש פה את החתולים שאני רוצה להרוג אותם. מה זה? אוסקר ובייליס? פטרישיה, והכלב זה בייליס. הבנתי. יש פה את החדר צ'סטים הענקי שלו, של הפסיכי הזה. וואו, כמה רדסטון, מה? באמת יש לך יותר ממני, הרבה יותר. אתה חושב שאני יכול לתרום לך. כן, רדסטון יש לך יותר ממני קצת. אני צריך את זה יותר בחיים שלך. בוא נראה. איזה בחור רשע. בוא נראה. מה יש לנו פה גם? חדר אינצ'אנט? אני לא יודע. לא יודע בדיוק. פרנסים, אינצ'אנט וכאלה. נורא מגניב. מה אתה עושה פה? מה אתה רוצה לעשות פה? ארמור סטיין. יפה. מגניב. זה הבית של בלו. מה שלא הצגנו. ויאללה, בוא נצא כבר. בוא נצא כבר. מה אתה אומר? רוצה קצת תוכן? איזה מטומטם. טוב, אז... לאן אנחנו הולכים? עוד פעם? לא יודע. מה אנחנו מחפשים בדיוק? לאן אנחנו הולכים? מה הקורדינטות של הפורטל אבל? לא יודע. זה כזו? איך לחזור? מה יש לך דונלד? -350/-350 זה הבית שלי. מצטער שאנחנו מינוס 2,512 ב... וואו, אלוהים יעזור. טוב! חוק. אח! מה יש לך? חוק מבטחים! עצמי את הסירה, מה? בסדר, לא לבנה. לא. מה יש לך? לא. לא משנה.
למה שלא היה אירון לגי? מה, אני קאנט? טוב, בוא נראה. נראה לי שהמוח שלך הפסיק לעבוד. קצת. תקן עוד. Out of service. הגענו פה לסוואנה. אה, יש פה ספיידר. מה אני עושה? וואי, אשכרה החץ. וואו, ספיידר? בוא ניקח אותו הביתה. וואי, נראה לי היינו פה, כן. הווילג' הזה נראה לי הייתי... בוודאות הייתי פה. בוא נראה. יש פה חתולה מעולפת, מה? כנראה שהייתי פה. טוב. אז בואו נראה, יש להם טריידים טובים לפחות? איזה, אח! חלס, לא, לא תרוג אותם, לא! בואו נראה, יש פה טמפל, אתה אומר יש פה טמפל, טמפל? בוודאות. אבל אם יש פה שתי קטיפרים. אבל אם יש פה, אוי לא. בואו נראה, אם יש שם הפעמון, אני יודע שהיית שם. מה אתה, כאילו, בכוח מפוצץ אותם? אם אפשר בחינם, אז למה לא? אני בעקבותיך. יש שם טמפלייט. לא, יש לי ממש תחושה שהייתי פה, ממש. האמת שגם... אני אגיד לך מה, נראה לי פה הכלב שלי פוצץ את עצמו. היה לי כלב והוא פשוט עלה לפרשר פלייט. כן. נורא הגיוני. לא היינו פה. זה קטע, לא משנה, היינו פה. לא משנה, לא היינו פה. וואט? כן היינו פה. מה? יש פה רק ג'אנק. וזה מה שאני אוהב, אוצר! אבל יש פה TNT. למה ככה? למה? מה, יריתי על הזומבי, זה עבר דרך האוזן שלו ופגע בך עוד שנייה. אח, חנס. לא נגעתי בך. יריתי על הזומבי, זה עבר דרך האוזן ופגע בך עוד שנייה. אה, הבנתי. ארנב. היי, אידיוט. נחש מה מצאתי? תרנגולת. דזרט. איזה קטע. איזה יופי. תראה מה מצאתי לנו. תגיד, יש לך קטע עם קרח? כאילו, למה עצרנו פה? אני סתם רוצה לקרר את המנוע, מה אתה רוצה? באתי לקחת אותך. יופי, גאון של אימא. יאללה, עלה, עלה, עלה. אתה. עלה, יאללה, בכבוד, יאללה. שואו! מי זאת? תראה איזה חמוד. יא, פאפי. לא ניקח אותו הביתה. יא בן! יא למה? לא, תן לו לחיות. סקן הבן אדם. חלס, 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 לא. לא, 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 לא. יא בן. לא, אני אגן עליו בקופי. אני מת! לא! אני אומר, נעשה לו פה קבר, מה אתה... מנורל? איך אתה יוחד? מה, אתה בן אדם פשוט... חרה. איזה עצוב. אני מחלל את הקבר, אתה שם לב? לך מפה, יפס! תיאתך של בן אדם! איך יכולת לעשות את זה? מה? פאק בן... זה ילד חרא, אתה זה משהו. טוב, אז אנחנו פה... טיפה מצאנו ביומים חדשים, כמו שאתם רואים, קצת אייס פייקס, קצת בדלנדס, כמו שאתם רואים, אין פה בכלל עוד מדבר וסוואנה, בכלל. דונלדס חי פה לבד, בעולם משלו. אני אדם שחוקר. הרפתקאות שלי ושל דונלדס. משהו להוסיף לקראת שאנחנו עושים את הסרטון ונמשיך כמובן בחלק ב' הלא ידוע חלק ב' זה מעניין בוא נשחק קצת, אני שוחה, ביי גם אני רוצה לשחות האמת, ממש רציתי כל הזמן הזה לא, אבל שחיתי בנפילה אני מנסה הופה, טוב מקווה שנהנתם, בוא שם, תעמוד לי אדם, מה יש לך? חלס אז מקווה שנהנתם, אנחנו נתראה בחלק ב' כנראה אם אהבתם, שימו לייק, תרשמו, תעשו מה שבא לכם, תמכרו לי נפט. תרמו לי נפט. יאללה. אנחנו נתראה בפרק הבא, יש משהו להגיד לצופים החמודים? ניפגש בקרוב. כן. יאללה, ביי! ביי! אחלה!